לא עשינו את זה קודם, אבל כל הכבוד על היוזמה. תודה. חברים, תודה רבה לכם. אלפי סטודנטים ערבים לומדים בישראל, אבל במוסדות האקדמיים, ברבים מהם, אין ממש הכרה בעובדה הזו. בקמפוס של הגליל המערבי, ש-50% מתלמידיו ערבים, אין שלט אחד בערבית. בטכניון, שרבע מתלמידיו ערבים, רק 3 מעובדי המנהלה הם ערבים, יש 800 עובדי מנהלה. באוניברסיטה העברית החליטו ללכת בכיוון אחר. נגיד עכשיו שלום לדוקטור טאבת אבו ראס, מנכ"ל שותף ביוזמות קרן אברהם. אהלן? שלום. ולשמוליק דהן, ראש אגף חירום וביטחון באוניברסיטה, שלום. שלום וברכה. כמה סטודנטים ערבים יש לכם? כ-3,000. מתוך? מתוך 21,000. לא, השיעור נמוך יותר, אבל עדיין חתיכת מספר. נכון. אתם בעצם, אנחנו מדברים עכשיו על יוזמה שאתם עושים באוניברסיטאות מול אגפי הביטחון, נכון? האבטחה וביטחון, או איך זה נקרא? איך נקרא האגף שלך? חירום וביטחון. חירום וביטחון, נכון? למה דווקא מולם? אני חושב שקודם כל זה חלק מפרויקט יותר רחב של הפיכת הקמפוס למרחב משותף ערבי-יהודי, יהודי-ערבי. שמעת את המספרים, יש קמפוסים עם 50%, 60% ו-70% שהם ערבים ועדיין... ו-70%? כן, צפת זה 70%. עדיין יש רק 2 מרצים ערבים שם, אבל לא לשם אנחנו הולכים. אנחנו רוצים להנגיש את הקמפוס לסטודנטים הערבים בנקודה הכי רגישה, והיא נקודת הביטחון. לכן אני שמח מאוד ששמוליק וחברה וגם נשיא האוניברסיטה וגם מנכ"לית האוניברסיטה רוצה לברך אותם על זה שהרימו את הכפפה שאנחנו הצענו פרויקט. הם האוניברסיטה הראשונה שעושה? האוניברסיטה הראשונה, ואנחנו עכשיו הולכים לקמפוסים אחרים לנסות להביא שהמפגש בין הסטודנט הערבי לבין קציני הביטחון או אנשי הביטחון יהיה מפגש קל. במיוחד בירושלים, על רקע כל מה שקורה בירושלים. כן, עוד בנוסף לכל הצרות, זה גם בירושלים. נכון. לא היה לכם מקום אחר לשים את האוניברסיטה העברית? תגיד, מגיעים 20 סטודנטים, אבל אתה יודע, 8 מתוכם בנות עם כיסוי עם רעלה לשער. יבדקו אותם יותר חמור מאשר סטודנט רגיל? לא, ממש לא. ממש לא. ממש לא. הבדיקות הן בדיקות שדווקא כפופות לשעת הכניסה. בין 8 ל-8:30 מגיעים בסדר גודל לקמפוס בהר התופים, אני מדבר עכשיו. שנמצא על עיסאוויה. שנמצא על עיסאוויה, בסמיכות לעיסאוויה. כ-3,000 סטודנטים. גם אם תרצה, בן, לא תוכל לבדוק כל אחד ואחד מהם. ולכן... ואין פרופיילינג? לא, אמצעי ההבטחה הם דווקא סביבתיים, טכנולוגיים, מצלמות. מגנומטר? סליחה? עוברים מגנומטר? בהחלט, עוברים מגנומטר. אז זה פותר לך קצת את הבעיה? קצת. אבל השיתוף פעולה והקורס שבנינו יחד עם דוקטור טאבת ועם קרן יוזמות אברהם, בעצם המטרה היא שונה. המטרה שלנו היא לייצר... שיתוף, פעולה, מתוך הבנה של מי הסטודנט שאומרים אותך. להכיר, ברגע שמכירים זה נהיה יותר קל. נכון. אז מה בעצם קורה בקורס כזה? קורס כזה מורכב משישה מפגשים, כל מפגש 3 שעות. כמה אנשים זה באגף שלך? אנחנו סך הכל 100 סטודנטים, כולם קציני ביטחון, אבל הם סטודנטים. זה סטודנטים? כולם סטודנטים שיכולים לשבת בכיתה, בשיעור, במעבדה, אחד ליד השני, סטודנט ערבי וקצין ביטחון שהוא סטודנט. ב-100 הסטודנטים האלה יש גם ערבים? יש ערבים, יש דרוזים, בהחלט כן. אוקיי, אז תמשיכי עם הקורס. אז אמרתי 6 מפגשים, כל מפגש 3 שעות. במפגשים האלה מקיימים, קודם כל נותנים הרצאות על החברה הערבית, קודם כל על הנושא של הקשירות תרבותית. רוצים שיכירו את הרקע, מאיפה הסטודנטים האלה באים, שבאים מעיסאוויה או מכפרי או ערי הגליל, מה הרקע שלהם, מה המורכבות כשהם מגיעים. בסופו של דבר, הסטודנט הערבי זה נקודת הפגישה הראשונה שלו, ביום הראשון ללימודים, זה עם קצין ביטחון. מעצם העבודה של קצין ביטחון, טיב העבודה, זה עבודה יותר מורכבת, יותר לעומתית, אולי יותר כוחנית בגלל הנשק. והערבי לא רגיל לדבר הזה. אנחנו גם רוצים שקצין הביטחון יבוא ויגיד לסטודנטים הערבים מה כואב להם גם כן, איפה הם רואים מורכבות. וגם שהסטודנטים הערבים ידברו עם קצין הביטחון פנים בפנים. מה כואב לנו? איך הדבר הזה יכול להיות יותר מונגש, יותר קל? לכן אנחנו נדאג למפגש אישי בין קציני הביטחון וגם הסטודנטים הערבים. אתם עובדים גם על הקצה של הסטודנטים? גם הם מקבלים איזושהי הכשרה? הסטודנטים הערבים מקבלים הרבה הכשרות בקמפוס. אנחנו עובדים עם
סטודנטים ערבים מתחלפים, אבל הקצינים הם דרך כלל שם. לכן זה קורס אחד מהרבה קורסים, גם לסגל המנהלי, מזכירות ההוראה. כל אחד מהמקצועות האלה מקבל בזמן? כן, מזכירות ההוראה שפוגשות הסטודנט הערבי. סטודנטים ערבים לפעמים הם באים בקבוצות. יש תרבות קולקטיבית כזאת. אולי זה קצת מפחיד ש4-5 סטודנטים ערבים באים למזכירת הוראה, מבקשים איזה עזרה או משהו. אתה לא מדבר על השאר, אתה מדבר גם ל... לא, אני מדבר על קבוצות שונות. זה מיעוט, אז הם מתקבצים. נכון, אני במקרה הזה... בדיוק. במקרה הזה אנחנו עושים את זה, ההכשרה הזאת לקציני הביטחון, אבל יש... אתם תמשיכו הלאה? כן, אנחנו כבר עשינו הכשרה אחד בקמפוס בהר הצופים למזכירות ההוראה למשל. תגיד, אתה נכחת במפגשים האלה? בהחלט. למדת דברים שאתה לא יודע על הסטודנטים הערבים שלך? המטרה של המפגשים, פעם אחת זה ידע, מידע על האוכלוסייה, על התרבות, מאיפה הם באים, זה דבר אחד. אבל המטרה הלא פחות חשובה מתרחשת במסגרת סדנאות שאנחנו עושים לאחר הרצאות. בינינו, 20 איש, קציני ביטחון, מוקדנים, מוקדניות, שיושבים 24/7 ומקבלים תלונות וטלפונים ובעיות שהם צריכים לפתור, אנחנו מדברים בינינו על האחר. האחר, דרך אגב, זה יכול להיות סטודנט ערבי, אבל זה יכול להיות גם סטודנט אתיופי, וזה יכול להיות סטודנט מדרום קוריאה ומדרום אמריקה. זאת אומרת, האחר, קבוצות המיעוט הללו, הן מראש נמצאות באיזשהו מצב של מגננה, חשש, חרדה. ועל זה אנחנו עובדים בחצי השני של הקורס, שזה איזושהי סדנה בינינו שבה אנחנו מעלים עניינים, בעיות, ורואים איך אנחנו מתמודדים איתם. איזה תגובות אתם מקבלים? עד עכשיו תגובות מאוד טובות. אני חושב שהקמפוס באוניברסיטה העברית ממש מוביל, הוא הראשון שהולך בכיוון של הנגשה רב תרבותית. היינו מאוד רוצים להפוך את זה ל-nationwide בכל האוניברסיטאות הקמפוסים בארץ. אנחנו כבר במגע עם הרבה קמפוסים, ואני רוצה להגיד לך שעומדים בתור. זה אומר שמה שאנחנו עושים מקבל תרודה חיובית אפילו בין הקמפוסים השונים. כן, אני קראתי, כבר לא זוכר איפה, בטכניון או בחיפה, שהיו מבחנים או חלוקת ציונים על הרמדאן, על סעודות איפטר, כאילו, וזה מוזר, כי זה באמת מוסדות עם 50% סטודנטים ערבים, זה נראה לי יותר חלמאות מאשר ניסיון... אני חושב שזה חוסר מודעות לצרכים של הסטודנט הערבי, זה באמת קרה בחודש הרמדאן האחרון. בדיוק טקסי חלוקת התעודות זה בזמן שבירת הצום. אנחנו כתבנו לכל הקמפוסים, אנחנו ביוזמות קרן אברהם. אנחנו הולכים לאכול עכשיו, עם כל הכבוד. כן, כתבנו, וחלק מהקמפוסים, מהנהלת האוניברסיטה אמרו, וואו, לא חשבנו על זה. אחרים אמרו לנו, שנה הבאה אנחנו עושים את זה. שנה הבאה בירושלים. עוד משפט. רגע, שנייה, תודה רבה לכם. עד כאן עושים סדר חדש להיום, תודה שהייתם איתנו. אנחנו עוד באוויר, שומעים אותנו, אתה יכול להוסיף משפט. משפט אחרון. האוניברסיטה העברית היא אוניברסיטה מובילה, אנחנו יודעים, גם בארץ ובין הטובות בעולם, וגם בתחום הזה. של הקורס המסוים הזה, אנחנו הראשונים, אבל אני קורא מפה לכל הקולגות שלי, לכל אוניברסיטאות אחרות. חבר'ה, לכו על זה. אין חשש. יכול להיות רק יותר טוב. תודה רבה. תודה. אני רוצה להודות לשמוליק על ההמלצה הזאת. אז אתם פורצי דרך, גם בתחום הזה. נכון מאוד. נכון מאוד. אבל בסוף אותנו גם להשחיל. בשיחה עם